ובכך להגדיל את אפקט הנזק. רכבים הנותנים מענה נוסף בתחומי הלוגיסטיקה וההחזקה. דרג א', ייעודו מתן סיוע מנהלתי לצק"ג וליחידות המשנה בגמר לחימה להבטחה. במקום ראשונה צלב, נתן זיהום רקע על הקרקע. משימת האספקה והיטס מבוצעת המטרה נתפסה במדויק. הירי מבוצע בכינון עקיף ומתבצע מסוללת דואג. כאן 3, מג"ב, קרבל ודידון, רקע מיוחד 0330. פתח אני עובר, כאן אני עובר, ואז אחורה מהר. ירי טיל גיל. כעת נצפה בירי טיל גיל אל עבר הטנק. מטרתה למנוע מהאויב להפעיל אש כנגד כוחותינו בעת חציית שטח נפות. לאחר שלב השימור יגיע שלב הסיום. ירי מג על גבי חצובה מאפשר ירי אש רצופה ומדויקת בחוליה של מקלע מג 2 לוחמים. זהו כלי המופעל ברמה הגדודית. כלי זה יכול לסייע למפקדת הגדוד גם בהכוונת כוחות ומניעת לוץ. האטת קצב הלחימה. לאחר כיבוש הפאתים ישולבו הטנקים והגנאים לסיוע. בסופו של דבר, אם נרצה, ואנחנו חייבים בסיבוב הבא להכריע מהר באופן כזה שבסופו של דבר אף אחד לא ישאל מי ניצח ומי הפסיד, וזה יהיה מאוד ברור. לכן אין תחליף למקצועיות. אבל מעבר לכל הדברים האלה, בסוף מה שיקבע זה רוח הלחימה. רוח הלחימה היא מאוד חשובה. המקצועיות ורוח הלחימה. לפי תפיסת עולמי, מי שלא מכין את האנשים שלו למלחמה לא רשאי להוביל אותם. לצה"ל יש אמצעים מאוד מרשימים. חיזבאללה אין אמצעים כאלה. גם לא לחמאס, וגם לא לסורי. אבל בסוף החוכמה היא איך להפעיל אותם עם מנהיגות קרבית. ואני חושב שיש לכם את זה.